האם יש הבדל בין רזולוציה גבוהה ונמוכה, ויצא, לא צריכים לראות, אבל כ-35 מתוך ה-54 כן אמרו שיש הבדל. לפעמים זו סוגיה שהיא טכנולוגית, כלומר, להנגיש חומרים נכון, ויותר קל ברזולוציה נמוכה, ואולי יש לזה עלויות פחות בעייתי, ובחלק גדול מהאחרים זה, אבל זה, שוב, את יכולה לשים ברזולוציה נמוכה, ומי שבא אלייך להגיד שאצלי הרזולוציה גבוהה, כבר עדיין, אם שמת את זה ברשת ברזולוציה נמוכה, זה עדיין יכול להיות בפסקלה, זה לא סותר.